אם אתה בא עכשיו עם הכרכרה, יש פה שני חלקים, נגיע לחלק העליון, חלק התחתון. אז יש פה חלק שכאילו תחשבו שזה פתוח. יש חלל גדול, כמו חן, מלשון חניה, נכון? רבת, וכל מיני שמות יפהפיים. ובחלק השמאלי יותר היו אנשים של המשק, היו אנשים שעורכים, כמובן הסוסים, מרכבות, אוכל, תבן, למעלה. עוד שנייה אני אראה לכם, זה הבית של אותה משפחת בנטוויץ', ניטה בנטוויץ' ורובן לנגה, זה כבר משפחת לנגה, התחתנה עם מיסטר רובן לנגה. אז זה המקום, מה שכתוב, כניסה לבית דניאל, אנשי בית דניאל, נסביר מי זה דניאל, מה הסיפור של המקום בעבר והיום. אז בואו נעלה לחלק המרכזי. אחרי אתם מצולמים בשידור חי, אז אפשר לחייך. דרך אגב, השכונה הכי קרובה אלינו זה כמו שכונת הפועלים, שנות ה-20. ולמעלה, למעלה, למעלה כבר רואים את הכרמל, אבל נראה לכם את זה מזווית יותר נעימה. ופה החלק המרכזי של אחוזת לנגה, חצר כרמל. יודעים, כמו סלח שבאתי, היו פה לפחות איזה 7, 8, 9 שלטים והחליפו אותם מפעם לפעם. זה החלק המרכזי של אחוזת לנגה המקסימה.